הגלוטמין הינה חומצת אמינו בעלת חשיבות רבה עקב השפעתה על תפקוד מערכת העצבים, מערכת החיסון ומערכת העיכול. סטרס ואימונים מאומצים בעלי אינטנסיביות גבוהה עשויים לגרום לדרישה מוגברת יותר של לחומצת אמינו גלוטמין, מאשר בעצם אנחנו מקבלים על ידי התזונה והדיאטה שלנו. יש לציין שחומצת אמינו גלוטמין עוברת בצורה מאוד מהירה את מחסום הדם מוח, blood brain barrier, ולכן בעצם משמשת כדלק למוח. בנוסף משמשת הגלוטמין כמקור אנרגיה חשוב, כמו שציינתי, למוח ולתפקוד התאים הריריים שבמערכת העיכול, מסייעת לשיפור תפקידים קוגניטיביים במוח. ישנם אפילו ילדים שנעזרים בזה, שסובלים מהיפראקטיביות. חומצת אמין מסייעת בעצם לחידוש שריריות, ריפוי הריריות של מערכת העיכול. גלוטמין מסייעת גם לייצוב רמות הסוכר בדם ולהקטין את הכמיהה למתוקים, לסוכר ולאלכוהול. בעצם השימושים העיקריים בגלוטמין זה שיפור התפקודים המנטליים, כגון ריכוז, עיקרון ויכולת למידה כמו בהיפראקטיביות, ריפוי מחלות מעיים מסוימות, בעיקר מחלות דלקתיות כגון IBS, קרון וקוליטיס אולצרוזה, טיפול בקיבים, קיבי קיבה כמו אולקוס בקיבה או בפרסריון, תמיכה בתפקוד מערכת החיסון שנחלשת כתוצאה מטיפולים כאלה ואחרים, או להגברת תפקוד מערכת החיסון שמושפע כתוצאה מסטרס לרעה. סטרס יכול להיות גם כן אימון גופני נוקשה, וגם הפחתת סימנים ותסמינים של היפוגליקמיה, נפילות סוכר, והתאוששות מהירה יותר מאימונים של סיבולת ואימוני כוח, כגון מרימי משקולות, מפתחי גוף וכו'.